בכיסה 200, איך יצאתי דבע? אתה מדבר, יכולתי להיכנס ולנצח, יצאתי פי 1000 יותר דבע. יותר דבע ממני? אין מישהו יותר דבע ממני, אח שלי הדבע של הרב שמואל. כן? כן. כן? כן. אתה מבין? אבל כן. הרב רושם בקבוצה, תגיעו בזמן, 20 נקודות למי שכבר כאן. אז הגעת לסדר? איפה אחי? שמתי שעון ל1 ל7. נכון לחנייה פה ליד השומר, חנייה האחרונה בכל רחוב ראובן. אז הכנת את הרכב? איפה אחי? הקפצתי למוריה כמה חברים. איך יצאת דבע? איך יצאת דבע? הרגשת גם ידעת ובסוף יצאת דבע. איך יצאת דבע? איך יצאת דבע? הרגשת גם ידעת ובסוף יצאת דבע. נכנסה הודעה, הודלף המבחן, יש פה תשובות, תהיה בלאגן. למה לרמות? למדתי לפני. נגמר הזמן. רשמתי רק שם. גטאות בפולין, השכמה ב5, הרב אורן מסביר ואני מתייבש. נו, לפחות היה כיף עם החברים. איזה אחי, כולם גולשים בכריתים. איך יצאת דבע? איך יצאת דבע? הרגשת גם ידעת ובסוף יצאת דבע. איך יצאת דבע? איך יצאת דבע? הרגשת גם ידעת ובסוף יצאת דבע. חבר'ה, קבלו! יש משחק! איזה קלפים ניצחון מיידי. וואלק אחי, המשחק הוא שלי. איזה שקרן, לקחתי בקר. תגידו לי חבר'ה, נכנסתם בכלל? נכנסנו בכלל? נכנסנו בכלל? איך יצאתם דבעים שחבל? איך יצאת דבע? גם אתה יצאת דבע. הרגשתם גם ידעתם ושניכם יצאתם דבע. לא תשלח. איך תיקח?